ביקורת לכוח סמוי לאבי אשכנזי, קבלן השיפוצים שעשה את כל העבודה בבית. ציון 10/10. אבי הוא אדם מקצוען, אדם נדיב, המון דברים הוא עשה לי בחינם, למרות שהיה מגיע לו כסף ואפילו לא ביקשתי. הוא אפילו שלח עובד שלו אליי לדירה המוזכרת לסתום את כל החורים. אבי אדם מקצוען, נדיב, ואני מאוד אוהב אותו ומאוד נקשרנו אחד לשני. תודה רבה לאבי.